בואי נראה את הכתבה. מעניין. שחמט הוא אחד מהמשחקים הכי מורכבים שקיימים בתרבות האנושית. חוץ מזה שזה תרביר, זה גם ענף ספורט מוביל. במוזיאון המדטק התקיימה תחרות ארצית לאליפות בשחמט, ואנחנו יצאנו לראות איך שחקני שחמט, אלופים שמשחקים בתחרויות, רוכשים הכשרה. רואים קודם כל, נדבר לגבי ילדים, שהוא לא עושה שגיאות רציניות במשחק שלו, וברמות יותר גבוהות שיש לו אופי חזק מאוד, שהוא לא נשבר מהפסדים, שהוא לומד משגיאות שלו, ושהוא מוכן לעבוד קשה, מוכן להשקיע הרבה. בדרך כלל זה תלוי בשחקן היריב איך הוא משחק, אבל גם זה תלוי איך אני משחק ואיך אני צריך לשים את הכלים, וגם אני בונה את האסטרטגיות עוד לפני המשחק, אני יודע עוד לפני המשחק איך היריב משחק, יודע באיזה צורה לבנות אותם. מה הדבר הכי חשוב שצריך להיות לאדם שרוצה או שמשחק שחמט? כוח הרצון. למה? כי זה משחק כזה שלפעמים התוצאה במשחק היא לא הגיונית במרכאות. כן? זאת אומרת, אפשר לשחק משחק טוב ולהפסיד. ומי שאין לו כוח רצון, אז הוא יגיד, זה משחק לא שווה. כדורגל לא יכול להיות דבר כזה, או בכדורסל, בשח כן. אם יש לו את כוח הרצון ויש לו את הכוח להתגבר על הפסד כזה, ולדעת שהוא שיחק טוב, אז הוא ישחק. למשל, להנהלת המועדון שלנו, מהות השחמט היא חינוך. לאור היעד הזה שהצבנו לעצמנו, אנחנו כולנו מתנדבים, ואנחנו משתדלים מאוד להנחיל את העניין לדורות הבאים הצעירים, ואנחנו רואים בצעירים באמת את לב העניין של המועדון. שחמט זה משחק שמשחקים ילדים, נוער, מבוגרים, משחק מחשבה. משחק שחשוב לחשב בראש, לעשות הרבה תחבולות ולחשב הרבה מסעים קדימה. ואנחנו מקווים שזה דבר מאוד חשוב לילדים ולדור שאנחנו מחנכים בארץ שלנו. הוא משחק ספורטיבי, והוא אתגר אינטלקטואלי, והוא מאבק בין שני שחקנים, שחקן נגד השני. וכמובן, כל אחד שואף לנצח. מועדון שחמט חיפה והשכונות זה מועדון מדטק אינטל חיפה, איפה שאנחנו נמצאים כאן במוזיאון המדע. יש לנו 15 קבוצות ילדים, נוער ומבוגרים שמשתתפים בכל מיני ליגות אליפויות הארץ, מליגה הכי נמוכה עד ליגה גבוהה ביותר. יש כמה קבוצות בליגת נוער. הילדים שלנו, תלמידים שלומדים אצלנו במועדון, משתתפים באליפויות הארץ, אירופה ועולם. לפני שנתיים תלמיד שלנו ממועדון, ניצן שטיינברג, זכה במקום השלישי באליפות העולם עד גיל 8. לפני שנה ילד דניאל לוין שיחק ביוון באליפות העולם עד גיל 7, זכה במקום שני. קבוצות שלנו עד גיל 10, אלופת הארץ לפני שנה, והשנה אנחנו מקום שני. השחמט הוא ספורט, הוא ספורט המחשבה, אמנם הוא לא ספורט פיזי, הוא ספורט המחשבה. נחשב משחק היהודי, אבל עדיין מבחינת הרשויות
לא מוערך, וגם מבחינת הציבור או מבחינת הספונסרים האפשריים. לדוגמה, רק לאחרונה אני באופן אישי שלחתי למעלה מ-30 מכתבים ליושבי ראש דירקטוריונים בבקשת תמיכה למועדון, כי אנחנו רוצים להרחיב את הפעילות ואנחנו לא מקבלים מספיק תקציבים מהרשויות. בגלל זה גם אנחנו נאלצים, שדבר בלתי תקין במדינה נאורה, לחזר על הפתחים אצל עשירי העיירה, מה שנקרא. אנחנו לא מקבלים מספיק תקציבים, ונעניתי אחד לאחד בשלילה, בתשובות כמו כל העולם מבקש תמיכות, השחמט זה דבר חשוב אבל לא תקבלו, ועוד תגובות מתגובות שונות, כשהמחנה המשותף לכל התגובות שלא קיבלנו שקל. מלך, רץ, רגלי, פרש, כולם כפי שראיתם הם כלי משחק בשחמט. וגם, כמו שראיתם, בשביל להיות טובים בשחמט ולהצליח בו צריך המון ריכוז והתמדה. האם גם לכם יש את זה? ועכשיו נעבור לפינת המוזיקה של שי. אז קדימה, שי, אלייך. שלום, אני כאן ענבל. ענבל, מה שלומך? מצוין, קצת מתרגשת, אבל בסך הכל מצוין.